שלום, אני בביתה, אני מורה ליוגה וליוגה לנשים בהיריון ואחר לידה. אני אציג לכם עכשיו כמה דברים שאנחנו יכולות לעשות עם כדור הפיזיו. כדור הפיזיו ישמש אותנו גם לתרגול היוגה, גם כהכנה ללידה, גם בזמן הלידה וגם אחר כך בבית. אז קודם כל נתחיל באיך אנחנו בוחרות לעצמנו כדור. חשוב שהכדור שלנו יהיה מתאים לגודל של הגוף שלנו. יש כמה מידות של כדורים. תבדקי שהכדור מתאים לך לישיבה. מה זאת אומרת? שמפרקי הברכיים, האגן והברכיים, כשאני יושבת על הכדור, האגן והברכיים, ואותו קו, כך שאני יכולה לשבת ישיבה נוחה, ואני לא צריכה להתאמץ בישיבה שלי. בזמן שאני יושבת על הכדור, אני מקלה לעצמי את המתח שמצטבר בהיריון באזור הגב התחתון והסקום. כדור כמו לוקח את המשקל של האגן, ומוריד אותו למטה, מה שמקל לי, על המתח באזור הגב. ולכן אני ממליצה לנו לשבת על כדור, במקום לשבת על כיסא משרדי או לשבת על כוסה בסלון, אנחנו יכולות להשתמש בכדור הזה בבית ביום יום שלנו כדי לשבת עליו. בנות שיושבות כל היום במשרד, אני ממש ממליצה לכם לקחת איתכם כדור למשרד. במקום לשבת על הכיסא, ואתם מכירות את זה, אני בטוחה שמצטבר מתח וכאב באזור האגן והזנב, תשבו על הכדור. היתרון של הכדור זה שאנחנו יכולות לשלב תנועה. במקום שאנחנו נשב סטטיות כל היום והגב יצבור מתח והאדם לא יזרום בצורה טובה, אנחנו בזמן ביום יום שלנו יושבות על המחשב, מקלידות על המחשב ומזיזות את עצמנו. מזיזות את האגן. אנחנו יכולות גם לשלב תנועה בזמן הישיבה שלנו, מה שיעזור לזרימה טובה של דם אל הגב ואל הרחם. ויגרום לנו במקום להיות סטטיות, שזה לא תנוחה טובה, להיות סטטית בישיבה זה לא טוב לי בכלל בהיריון. במקום שאני אהיה סטטית, בזמן שאני יושב במשרד, קצת העבודה שלי, אני יכולה לשלב תנועות, להניע את האגן, לרכך לעצמי את הגב, אני מבטיחה לכם גם שאתם תרגישו את התנועה הכיפית הזאת של המעגליות שהכדור יוצר לנו באגן. אז זה ביום יום, אנחנו משלבות את הכדור, כאמצעי לישיבה, זה הופך להיות כיסא מאוד שימושי ביום יום שלנו. בלידה אנחנו יכולות להשתמש גם, אנחנו יכולות ממש לקחת איתנו את הכדור לחדר הלידה ולהשתמש בו בחדר הלידה. בכמה מנחים, קודם כל, אותן תנועות שעשינו קודם על הכיסא יכולות מאוד מאוד לעזור לנו בזמן הצירים. תנועות של מעגל בזמן ציר עוזרות להפריד את התינוק מתעלת הלידה ומקלות לנו על הכאב. בנוסף לזה, אנחנו נוכל להשתמש בכדור בעזרת מלווה או מלווה מי שאנחנו בוחרים שיבוא איתנו לחדר הלידה. אז אני אראה לכם כמה דברים שאנחנו יכולים לעשות. הדבר הראשון, שבזמן הצירים, אנחנו יכולות להשתמש בכדור כמושב, ככיסא, שאנחנו יושבות עליו, מרימות את הידיים, מרימות לעצמנו את הגב, מעריכות את הגב, זה דבר שמאוד יכול להקל עלינו בזמן כאב של צירים אורך בגב. אז המלווה עומד מאחורינו, אנחנו יכולות אפילו לתפוס לו את העורף והוא עוזר לנו להעריך את הגב, זה מנח אחד. והמנח השני, זה שאנחנו רוכנות מעט קדימה, נשענות על המלווה שלנו, אנחנו יכולות במלווה שלנו במקרה הזה, גם להניע את האגן במעגל, וגם לשמור על העורף בגב. טוב, חוגים מעולה לזמן הצירים. אוקיי, תודה רבה. אז זה היה מנח אחד, וזמן ישיבה.